לך עכשיו. אני אשמח. אחתה. אני אור כהן, אני משרת כצלף בסיירת צנחנים. אני עדן ליפקין, לוחם בסיירת גבעתי. מר לך, כאן אורי גולדצווייג, לוחם בסיירת נחל. ירין, לוחם בסיירת צנחנים. אנטולי לנדאו. אנחנו כאן לענות לכם על איזה כמה שאלות. התחלנו? התחיל. שלוף. מה זה בכלל להיות לוחם בסיירת? לפי דעתי זה אומר להיות לוחם עם הרבה אחריות. תמיד לתת מעצמך 100%. בעצם אנחנו תורמים בצורה ישירה לביטחון של תושבי מדינת ישראל. בסוף יש לנו צוות מטורף וחזק שיכול לעמוד בכל האתגרים. כל דבר שעושים זה תמיד לבוא ולתת 100% בצורה הכי טובה. איך התכוננת לתפקיד בתור מלש"ב? התאמנתי גם הרבה בבית, גם בכושר קרבי שהייתי הולך אליו. זה משהו שהיה מאוד מאוד חשוב לי. אני הצטרפתי לקבוצת כושר קרבי ממש כמה חודשים טובים לפני הגיוס. זהו, הרבה הכנה מנטלית, לקרוא על היחידה. זה נורא חשוב להבין לאן אתה בא ולקראת מה אתה הולך. את הכושר בונים לך במהלך ההכשרה, אבל זה הרבה מנטליות. האם תהליך ההכשרה שלכם שונה מההכשרה של לוחם בגדוד או חטיבה? מה ההכשרה כוללת? תהליך הכשרה עד השלב של המסע קומטה בערך אותו דבר, עוברים את אותה טירונות. ומשם הסיירות ממשיכות עם מסלול של שנה וחודשיים, כמעט שנה ושלוש. תור לוחם סיירת, תרצה להרבה ניווטים, קרב מגע, שבועות שטח. המון ירי, המון אימונים. אתם נבנים כלוחם בעצם, לוחם הכי מקצועי שיש. ככה באמת הופכים להיות יחידה מאוד מגוונת וטובה. הרבה התמודדות עם משברים צוותיים וגם ככה שלך עם עצמך. מאתגר אבל מאוד מספק. שאלה הבאה. האם היה לך איזה רגע משבר בהכשרה? איך התגברת עליו? אצלי זה הגיע דווקא לקראת הסוף. זה היה בתרגד שהיה לנו, טיפסנו איזה הר מאוד מאוד גבוה בגולן. זה היה טירונות יחידה. זה היה 28 ימים בשטח, בלי פלאפון, בלי מקלחות. מה שהחזיק אותי זה היה הצוות. באמת, זה כבר מעבר למשפחה, זה כאילו אתה מקבל כל בית בחלק מסוים בארץ. בסוף שאתה מגיע לפסגה, אתה רואה איזה נוף מטורף. פתאום אתה שוכח את כל הכאבים שיש לך ואתה ממשיך ללכת כאילו כלום לא קרה. אתה מרגיש סיפוק? והאם התפקיד מרגש אותך? בהחלט, יש הרבה רגעי סיפוק. גם אם זה בדברים הקטנים שאתה עומד בצומת ושומר ואזרחית אומרת לך תודה רבה שאתה שומר עליי. כן, מתי שאתה עושה איזה מעצר או דברים כאלו, אתה מרגיש שכן, כאילו אולי מנעת את הפיגוע הבא. דברים שבאמת מספקים ומרגשים. אני באמת מרגיש סיפוק, נתינה לארץ בתפקיד. באמת מרגיש שאני נותן את הכי טוב מעצמי בכל יום. כל התושבים יכולים לישון בשקט בלילה. לגמרי. שאלה אחרונה כבר. איזה טיפים היית נותן למלש"בים שרוצים להגיע לסיירת? בעיקר שהכל בראש. באמת מהרגע הראשון לתת את כל מה שאתה יכול, להבין שעושים את זה למטרה עליונה ובשביל משהו הרבה יותר גדול מאיתנו. כל אחד שיש לו רצון מספיק אז, יכול להצליח ולהגיע לסיירת. את הכושר יבנו לך, בסופו של דבר את האישיות ואת המנטליות, אתה מגיע איתה. אתה מקבל גם הרבה בחזרה מהצבא. אתה משקיע ואתה לומד הרבה, אתה מתפתח באישיות שלך ובערכים שאתה מקבל. באמת ממליץ לכולם לעבור את המסלול הזה ולהיות לוחם, זה משהו מאוד מאוד מיוחד. אז חבר'ה, תודה רבה שהקשבתם לנו. בהצלחה לגיבוש. נראה אתכם בגיבוש ותנו בראש. יאללה, אח שלי. בהצלחה. יאללה.